אח שלי, אתה יודע, אתה יהודי, אתה לא שייך לשטויות הללו. יהודי, השורש של המילה יהודי, קיבל יהודה. למה דווקא על שם יהודה נקראנו? יהודי. יהודה, למה? יהודה, כי יהודים, רבותיי, מלשון להודות לשם, וגם לשון המילה הודיה זה משני כיוונים. להודות על אמת, וגם להודות, לדעת, להגיד תודה. ואתם יודעים, גם המילה להגיד תודה היא מהשורש המילה להודות. להודות על אמת. יש אנשים שמתכחשים למי שעשה להם טובה. הוא כפוי טובה. למה אדם כפוי טובה? מאיפה זה בא? אתם יודעים מאיפה זה בא? למה אדם? או מישהו עשה לך טובה, מה הבעיה? למה אתה מתכפר עליו? בדרך כלל מי שעשה לך טובה, אתה מנסה להזיק לו. אתם יודעים מאיפה זה בא? זה בא מקטע של גאווה. למה? האדם מרגיש מה אני עכשיו? עבד לווה לאיש מלווה, הוא עשה לי טובה עכשיו, אני צריך כל החיים להיות אסיר תודה של האיש הזה? אז אני אראה לו שהוא לא עשה לי כלום. זה התכחשות פנימית של האדם. זה טבע רע שיש בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. צריך לבאר אותו מקרבנו, ביערת הרב מקרבך. אז יש לך כזה מלחמה פנימית להראות מה הוא כבר עשה בשבילי. שמישהו עשה לו איזה משהו רע, אתה יודע מה הוא עשה לי? אתה שומע מה הוא עשה? זהו, זהו. ושהוא עשה לו משהו טוב, כולה זה משהו, כולה. איזה יופי, אולי תעשה הפוך. כולה זה ממש הוא הרע, ואתה יודע מה הוא עשה בשבילי? תעשה על המשהו הטוב. אבל לצערנו, אנחנו חילופיהם בגולם, מקטינים את הדברים הטובים ומגדילים את העוולה. זה לא נכון.